עסוקה ברגיל זה מרגיש לי טיפה קשוח מתקשה להכיל את כל החפירות למוח וכל יום אנשים אומרים לי מה מתאים או לא מתאים אני לא בו פחות בא לי פשוט לברוח למקום אחר רחוק מכאן אפילו לא אכפת לי לאן לשכב על איזה חוף כאילו אין מחר פאק לכל הפאקר אז בוא ניקח את זה בצ'יל רק מה שבא לה, כן.